שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על התשובה הדתית של חזלנו, שזה אומר בעצם טיפשנו זיכרונם לברכה, לקללה כל אחד שיבחר שהוא רוצה, שבעצם התשובה שלנו לשאלה, מה תכלית החיים? מה זאת אומרת מה תכלית החיים? שואל הרבי הדתי, שואל את החילוני המסכן באומלל, שואל אותו, תגיד לי, מה תכלית החיים? למה אתה חי? אם אתה חי כדי למות, אז מה התכלית? ואם אתה מת כדי לחיות, אז למה אתה חי? כאילו, מה העניין? מה, וכי אתה סתם חי, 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 ובסוף מת? לא הגיוני, נכון? לא, לא הגיוני. ואז מה הרב אומר? אתה יודע, אני אגלה לך מה התשובה. אתה יודע לך שהעולם הזה הוא לא מטרה שלו זה לחיות. המטרה שלו זה בשביל העולם הבא. העולם הבא הוא בעצם התכלית של העולם הזה. ובכך הרב חושב, תראה איזה גאון אני, תראה איזה טיפש החילוני הזה שאומר, שחיים ומתים כתופעה טבעית, ואני כל כך גאון גדול, שבעצם אומר, או, יש לי, הבנתי מה תכלית החיים, תכלית החיים זה העולם הבא. וכמובן שכמו תמיד, הרבי מטופש, לא שהחילוני לא מטופש, גם החילוני מטופש, כי גם הוא לא מבין באמת למה הוא חי. מה התכלית? למה להתאמץ? אם בסוף תודה שאתה מת, למה להתאמץ כל כך הרבה? לא חרם על המאמץ. גם החילוני מטופש, אבל ההסבר הדתי של הרב, שהעולם הבא, זה התכלית של העולם הזה, הוא מטופש, לא פחות. ואפילו הוא יותר מטופש. למה הוא יותר מטופש? כי כאשר יש לך שאלה ואתה יודע שאין לך תשובה, זה בסדר. אבל כאשר אתה ממציא תשובה שהיא לא נכונה, ואתה חושב שהיא תשובה נכונה, זה עוד יותר חמור. וניתן כמה נקודות למחשבה שיסבירו למה בעצם התשובה של העולם הבא היא לא עונה כחוט השערה על השאלה של תכלית החיים. אז נניח לדוגמה שבאמת מגיעים לעולם הבא. אוקיי. למה יש את העולם הזה? בשביל העולם הבא. אוקיי, הגענו לעולם הבא. עכשיו נשאל שאלה. יושבים הקרוקודילים הדתיים בעולם הבא, לומדים תורה עם אלוהים, עשו מצוות, עשו ממש מצוות, התאמצו, קמו כל בוקר, לקחו, רצחו פרה, שמו את האור שלה על הראש, בסדר, עשו. הגיעו לעולם הבא, אבל יושבים מעט אלוהים. ואז הקרוקודיל הדתי, שהוא לומד תורה, הרי מה השכר בעולם הבא? שיתגלה לך תורה, ותלמד עם אלוהים תורה, ותהנה מלראות את אלוהים, וביא לך שעשועים, וכו' וכו'. מה שרוצים שיקחו. אם המוסלמים רוצים שיקחו 70 בתולות, אם הדתיים רוצים שיקחו 70 בתולים, מה שבא להם, זה לא משנה. ועכשיו יושב אותו דתי בגן עדן, ושואל את עצמו, רגע, למה אני חי? מה תכלית החיים? מה תכלית החיים? מה אתם חושבים שיענה אותו דתי לעצמו? כאשר הוא יגיע בסופו של תהליך לגן עדן, מי שאתה רואה כבר, מה תכלית החיים? מה המטרה? כי בעולם הזה הוא יכול לשקר לעצמו, ואתה יודע, מה תכלית החיים? שאחר כך יש לי עולם הבא. אבל, עכשיו, הטומטום הזה חושב שאם הוא יגיד שהעולם הבא זה התכלית, בזה הוא פתר את השאלה. אבל זה לא עונה, למה בכלל צריך עולם הבא? אתה מה התכלית של העולם הבא? בשביל מי צריך עולם הבא? ואז בא החוכמולוג הדתי ואומר, אתה יודע למה יש עולם הבא? העולם הבא זה לא סתם, אתה חושב שהעולם הבא זה סתם, העולם הבא זה בגלל שאלוהים רוצה שיהיה עולם הבא, זה לא, יש פה עניין גדול, אלוהים רוצה שאנחנו נהנה, שיהיה עולם הבא. אז קודם כל שימו לב שהוא בעצם העביר את התכלית ממנו לאלוהים, כי עכשיו יכול להגיד החילוני, לא, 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 העולם הבא הוא לא התכלית, העולם הזה הוא התכלית, והתכלית של החיים זה החיים, התכלית של המוות זה המוות, ואתה יודע למה? כי ככה אלוהים רוצה. אלוהים רוצה שנחיה, אז אנחנו חיים, אלוהים רוצה שנמות, אנחנו מתים. כי אם אנחנו אומרים שתכלית העולם הבא זה מצד רצונו של אלוהים, אז אפשר להגיד שגם תכלית העולם הזה זה מצד רצונו של אלוהים. למה אנחנו צריכים להעביר את התכלית לעולם הבא? אם בסופו של דבר בכל מקרה מגיעים לכך שהתכלית זה בכלל רצונו, התגלות רצונו של אלוהים. אז נגיד לא, התגלות רצונו של אלוהים, שיהיה העולם הזה, זה תכלית העולם. ונמשיך עכשיו להסביר את העניין. ונניח לצורך העניין שבאמת התכלית זה שכך אלוהים רצה, אלוהים הוא כל כך טוב, הוא רוצה לעזור, הוא כל כך נחמד לו, אז הוא רוצה לעשות טוב לאחרים. אבל מה התכלית עדיין? וכי אלוהים היה לו רע בלי לעשות עולם הבא? למה אלוהים עשה עולם הבא? יש פה כמה שאלות. שאלה ראשונה, למה אלוהים עשה עולם הבא? נניח שיש רק עולם הבא, אלוהים הוא כל כך טוב, אמר בוא נעשה עולם הבא, ניתן לאחרים, רגע, אבל מה התכלית? אבל אלוהים פירושו ישות שלא חסר לשום דבר, ישות שיש לה שלמות. ולפני שהיה עולם הבא, האם היה לאלוהים טוב או רע? היה לו טוב, ברור, אז אם היה לו טוב, אז למה הוא עשה עולם הבא? מה, לא אלוהים? היה לו רע? לא, היה לו טוב, נכון, אז למה הוא עשה עולם הבא? מה, הוא עושה את מעשיו ללא תכלית?
ככה שבעצם אין שום תשובה על השאלה, מה, נניח שיש רק עולם הבא, ונניח שתכלית העולם הבא זה התגלות רצונו של אלוהים, עדיין אין תשובה לשאלה, מה התכלית של העולם הבא מצד אלוהים עצמו? מה זה נותן אלוהים שיש עולם הבא? הרי אלוהים עצמו הוא אמור לחוות שלמות בלי שיהיה עולם הבא. ומה, וכי הוא לא אלוהים? וכי בלי שיהיה עולם הבא יהיה לו רע? ודבר נוסף שהשאלה מתבקשת היא, נניח שבאמת אלוהים רוצה שיהיה עולם הבא, ואלוהים עושה פה את כל הברדק. אז רגע, אז למה יש עולם הזה? אם תכלית העולם זה שיהיה עולם הבא, אז למה יש עולם הזה? הרי אלוהים יכל ישר לעשות עולם הבא. ואז בא דתי החוכמולוג ואומר, לא, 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 תקשיב, אלוהים לא יכול ישר לעשות עולם הבא, הוא חייב לפני כן לעשות עולם הזה, כדי שתתאמץ. וכל שאר השקרים שלהם, שזה באמת, זה רחמנות, כאילו איך אנשים ידרדרו לכזאת רמת טמטום? כי אלוהים הוא כל יכול, אם הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל, הוא יכול לברוא אותך ישר בעולם הבא, ולתת לך שכר מושלם, שאתה תחווה את המציאות כמוהו. למה אלוהים לא ברא ישר את העולם הבא? לא, אלוהים הוא נכה, הוא לא באמת יכול לתת לך טוב בלי שתתאמץ, הוא לפני צריך שתתאמץ, והוא גם יתעלק עליך על הדרך, והוא גם ימלל אותך על הדרך, וגם אם אתה תסתה ימין או שמאל, הוא גם יסבר אותך בגיהנום, כן? הוא כל כך טוב, הוא כל כך כל יכול, וזה מה שהוא עושה? בקיצור, מה שאני בא לומר, שסיפור העולם הבא הוא סיפור מטופש, לא שסיפור העולם הוא סיפור מטופש, אני מתכוון לומר, המחשבה שאומרת שתכלית החיים זה העולם הבא, זה חשיבה של אנשים מטורפים. והדרך היחידה להבין מה תכלית החיים, זה על ידי שפשוט חוקרים עד הסוף מה תכלית החיים, ולא כמו הדתיים החרדונים, שבאלה שמתחילים לשאול אותם שאלות אלוהים, רגע, ולמה הוא רצה? ומי גרם לו לרצות? ומה זה נותן לאלוהים העולם הבא? הרי לפני כן היה לו טוב גם בלי זה. אחרי שמתחילים לשאול אותם את השאלות האלה, הם ישר שותקים. ושימו לב עכשיו לאנלוגיה. מה אמר הרבי הדתי? הרבי הדתי אומר, תקשיב, החילוני הוא מטומטם. מה הוא אומר? הוא אומר שכאילו חיים ומתים, כתופעה, סתם תופעה. אבל לא, אנחנו יש לנו הסבר. אז שימו לב שרצונו של אלוהים, התגלות רצונו של אלוהים, היא מקבילה בדיוק לתופעה של החיים והמוות. זאת אומרת, ההסבר ללמה חיים ואחר כך מתים, ואחר כך חיים ואחר כך מתים וכו' וכו', הוא מקביל להסבר של השינויים בתוך רצונו של אלוהים. האם מישהו יודע מה הסיבה שהרצון של אלוהים משתנה כל הזמן? למה בכלל נוצר השינוי הראשון ברצונו של אלוהים? למה בכלל נוצר רצונו של אלוהים? ולמה אלוהים כל הזמן משנה את המציאות? למה? מה, הוא לא יכול לעשות מציאות אחת לזהו? למה הוא כל הזמן צריך לעשות מלא שינויים? בגלקסיות, בכוכבים, כל הזמן לשנות תהליכים. למה? מי צריך את כל השינויים האלה? מה? מה התכלית? מה זה נותן? ורק מי שמבין מה סיבת כל השינויים שיש בעולם, רק הוא בעצם מבין מה תכלית החיים אז, שלא יעבדו עליכם. תודה.